אל הים, כתבה ריקי זקן. שירה רוצה ללכת אל הים, מפני שחלף זמן, ושירה לא ביקרה שם. ושירה אוהבת את הים. נזכרת שירה, איך פעם היא גרה בים. ובים קרה הכל, הרעש והשקט הגדול. שירה רוצה ללכת לבקר את הים הכחול, כי גם הים כעס עליה, כי הים בעצמו התגעגע אליה. והים רצה לקרוא לה, ולא ידעו איך. רצה הים להזמין את שירה בין גליו והשתכשך. רצה הים להזמין את שירה אליו, אל העומק, אל השקט הלא ידוע, סביבו דגים שוחים, סביב שקט עמוק ואחר. הים מכיר את שירה, והים על שירה לא יוותר. הים שלח לשירה געגועים, הישר אל תוך הלב. כך קמה לה שירה ורצתה להגיע לשם. שירה אוהבת את הים. והחול עוד זוכר את כפותיה, גם החול התגעגע. החול זוכר את צעדיה. הים קורא לשירה להגיע בתוך צדך גדול, תמון קולו. מרחף בדהרה אל ליבה של שירה. ושירה רוצה לשם, כמה שירה צועדת אל הים.